כלומר, שאתה מברו היום. כשמעשה עבודה באות היום, אני לא יודעת את זה. והיה נביא מגיד לו שמה שמה שתתקדם היום, זה הפסוק מתהילים היום עם בכבוד ישנה. זה כמובן. מה שזה היום מותנה. אנחנו צריכים לשמוע בקולו, שעל פי פשט זה קולו של השם, אבל גם דורשים את זה בקולו של משיח, להבין את ה... כאילו לשמוע את המסר הפנימי שהוא מוסר לנו באמירה שלו היום. עכשיו, הנושא כאן הוא שהיות שהמשיח רק אומר היום, והוא לא אומר את הפסוק היום מי מקולו תשמע, זה אליהו הנביא מסביר את זה. אבל ביום שלו, הוא בעצם כולל את כל היום שיש בתורה, בכל התורה, בכל התנ"ך, בכל חז"ל, כל פעם שכתוב היום, אז הכל נמצא בתוך היום שלו. ולכן אנחנו עוברים על כמה מקומות עיקריים בתורה שכתוב היום, ומתוך זה אנחנו נבין איך להביא משיח. כאילו, מה שאנחנו רוצים כאן בכל המדימות זה איך אנחנו מביאים משיח, כמו שהרבי אמר, עשו כל אשר ביכולתכם להביא את המשיח תכף מיד ממש. גם אמר שאנחנו צריכים לתקס עיצה בעצמנו, שהוא לא יכול לגלות לנו. אז היות שהמילת המפתח זה המילה הזאת היום, אז צריך שוב לעבור על מכלול כל היום שיש בתורה, ולהסיק מזה מסקנות, מה אפשר לעשות כדי להביא את משיח היום, שלא נמשיך להתאכסב כל יום שהוא לא בא היום. אז הגענו כאן לביאור ג' שאחד מהרמזים החשובים ביותר בתורה של היום זה שבת. שהמילה הזאת היום מופיעה בפסוק אחד שלוש פעמים, שלוש פעמים זה נקרא חזקה, חזקה של היום בהקשר לשבת, בהקשר לאכילת המן בשבת. את המן בעצמו לא ירד בשבת, אבל הברכה של המן, שזה ההתעוררות של המן במקור, במקור הרוחני, כדי להמשיך את זה כל השבוע, זה דווקא מהשבת. שהשורש של המן זה קשור לשבת בעצם. עכשיו, מה הפסוק של היום? כל פעם שכתוב היום זה רומז למשיח. אפשר ללמוד מזה איך אנחנו מביאים משיח. וכאן עבורת הוא שמביאים משיח על ידי שבת. על ידי מודעות של שבת, כמובן שמירת שבת וגם עונג שבת, אבל מושג שבת זה קשור למשיח. שזה אולי הפסוק העיקרי, או אולי היחיד, ששלוש פעמים היום של משיח בפסוק אחד, בהמשך אחד. מה הפסוק? ויאמר משה, יכלו הוא היום, כי שבת היום להשם, היום לא תמצאו בשדה. עכשיו זה הולך על המן. כאילו מה, המנה שנשארה, השנייה של המן, משה רבינו אומר שתאכלו את זה היום, היום זה שבת, כי שבת היום להשם, לכן זה לא יורד בשבת, אבל זה מוכן, מיום שישי זה כבר מוכן, לחם משנה. היום לא תמצאו בשדה, לא צריך לצאת לשדה, בגלל שלא תמצאו את זה, זה לא בשדה. עכשיו, שלוש פעמים היום כאן, חז"ל לומדים שזה המקור של שלוש סעודות בשבת. מה שיאכלו היום זה הסעודה הראשונה של הלילה. שמענו ביחס לרחל עכשיו שזה העיקר, זה נקרא סעודה דחקר תפוחים קדישים, שזה כינוי של המלכות. אחר כך, כי שבת היום לשם זה סעודת היום. והיום לא תמצאו בשדה, זה סעודה שלישית. במשיח,
שמציירים, כאילו שואלים מישהו, מה, איך אתה מצייר את משיח? פשוט לעבוד קשה לעשות משהו, להביא משהו בחיים, אז צריך לצייר את זה, מה הציור. זה מאוד מאוד חשוב שכל אחד יהיה לו איזה ציור, אם באמת הציור שלך זה מה שיתקיים, יתממש בפועל, זה שאלה גדולה. אבל אף על פי כן רוצים שמשהו יקרה, אז צריך לצייר את זה. מה אני רוצה שיקרה? אם משיח זה משהו שהוא לגמרי יהודי, שזה לא אומר לי שום דבר משיח, או כמו שאומרים, זה גדול עליי משיח. אז אם משיח זה גדול עליי, אז ודאי שלא נביא אותו. באמת הוא גדול, גדול עליי, אבל צריך איזה ציון. כל אחד צריך לצייר את זה. עכשיו, יש שלושה ציורים. יש אפילו מי שעשה איזה מבצע, אני חושב בחב"ד לאחרונה, ששאלו אנשים, כמו שעושים משאל, משאל העם, שואלים אנשים, מה, מה זה משיח? איך, מה אתה חושב? מה זה הדבר הזה? כל אחד עונה משהו אחר. עכשיו, בכללות, יש שלושה ציורים. מה זה משיח? השלושה ציורים, מה זה משיח, זה בדיוק השלוש סעודות של השבת. זה כתוב כאן מאוד מאוד ברור בתוך הפסוק. שהציור הראשון זה איכלוהו היום. צריך לאכול אותו. והציור השני זה כי שבת היום נשם. היום הזה זה לשם. והציור השלישי זה היום, פשוט מה זה היום? היום זה משיח. היום לא תמצא בשדה. אתם חושבים שמשיח מסתובב בשדה, כמו מלך בשדה? היום הוא לא, הוא לא שם בשדה. לא מסתובב בשדה. ומה, מה, מה זה? מה אמרתי? פותחים את הרמב״ם בסוף הלכות מלכים, הלכות מלכים מלך המשיח. אז גם למה הרמב״ם כתב את זה? הרי זה לא הלכות למעשה, הוא כתב את זה בדיוק בשביל הדבר הזה, שצריך, אם צריך להאמין במשיח שזה אחד ביהודים מעיקרי האמונה, אז צריך איזה ציור, אחרת זה לא אומר לי שום דבר. לכן הרמב״ם דאג לתת את הציור כמו שהוא מבין את הציור. עכשיו, הציור של הרמב״ם זה בעצם יכלו היום כשבת היום לשם. זה רק שני הדברים הראשונים. הציור של הכי פנימי של סעודה שלישית, מה של הרעבד רעבין, זה החסידות, זה הציור, זה הביטוי השלישי כאן. היום לא תמצאו בשדה. יש וורט של אדמון הזקן, שהמשיח שכולם רוצים לא יבוא אף פעם. כאילו המשיח שכולם מציירים, בכלל לא יבוא אף פעם. זה דמיון, זה אשליה. המשיח האמיתי, אף אחד לא רוצה אותו בכלל. בגלל שזה לא הציור, למה הוא לא רוצה אותו? בגלל שהוא לא צייר אותו ככה. זה לא מה שנדמה לו. משהו אחר. לגמרי. אז זו דוגמה, הוולט הזה המשיח, זו דוגמה שהיום לא תמצאו בשדה. שדה זה גם יכול להיות רמז לכללות האפשרויות, כמו שהיום גם משתמשים במילה שדה בפיזיקה, לכללות כל האפשרויות, מה שאני מצייר בראש שלי. כל הציורים, כל התמונות, כל הארבום תמונות של משיח, הכל זה שדה אחד. המשיח האמיתי לא שם באותו ארבום. היום לא תמצאו את זה, עכשיו נחשוב. אמרנו שהרמב״ם יש לו שני ציורים של משיח. שזה יש קשר ביניהם. את הציור השני, שזה העיקר אצלו, זה תלוי בציור הראשון.
הציור הראשון הוא שמשיח זה זמן שהכל טוב. הכל טוב, הכי טוב. המעדנים כולם מצויים כאפר. לא צריך להתייגע קשה, לעבוד קשה, הכל מצוי. מה עוד הכי טוב? יש שלום בעולם. אין יותר שנאה ותחרות בין אנשים, בין אומות העולם. הכל זה שלום בטוב. זה לפעם. אז מה הציור הראשון שיש? אם מאמינים וצריך להאמין שזה מדובר כאן בבן אדם, בשר ודם. יש בן אדם שמכוחו, בזכותו, להביא לעולם שלום אמת, ולהביא שפע, שפע, ברכה, לכל האנושות. אבל זה, בשביל הרמב״ם, זה נכון, זה חלק מהציור, אבל זה אמצעי, זה לא התכלית של הציור. מה התכלית של הציור שלו? כי שבת היום להשם. התכלית הציור שלו זה שכולם יהיו פנויים רק להתעמק בידיעת השם, עד שיקוים הייעוד הסופי, כי מלאה הארץ דעת השם כמים לים מכסים. ממש זה מתלבש יפהפה על שני החלקים הראשונים של הפסוק. יאכלו היום, יאכלו היום זה עיקר התענוג, העונג שבת זה יאכלו היום. שבת זה מי שלא צריך ליהנות. אז מה שהעולם נהנה, כל העולם כולו, יש מישהו שמביא את העולם לשיא ההנאה, שכולם בכיף, כולם אבסוטים. זה משיח, שעושה שכולם יהיו אבסוטים. אבל מה התכלית היותר? שזה הציור היותר, שיש אחד שמלמד את כולם תורה. בתורה חדשה מיתי תפצה, תורה שלא הייתה תורה כזאת בעולם אף פעם. שהוא מביא את הקודש ברוך הוא. כי שבת היום לשם, זה כמו גם המשל המפורסם בחסידות, שהיה אחד שהוא סיפר על הקודש ברוך הוא. זה לא סיפק את הדור הבא, זה בא עוד מישהו שהוא צייר את הקודש ברוך הוא. גם לא סיפק בסוף. עד שבא מישהו שלישי והוא פשוט הביא אותו, אמר, הנה, תראו, זה הקודש ברוך הוא. מי זה שלושת האנשים האלה? זה רשב"י ואריז"ל והבעל שם טוב. מה שאנחנו יודעים עכשיו, שאפילו זה שהביא את הקודש ברוך הוא, כי שבת היום לשם זה עוד לא התכלית. שמישהו יביא לי את הקודש ויראה לי, הנה זה הקודש ברוך הוא. תכלית זה היום לא טיפשו בזה. עכשיו, אז כבר נאמר את זה. אז מה הסעודה השלישית לפי זה? הסעודה השלישית שלא תמסו אותו בשדה, מה זה בשדה? בשדה זה בחוץ. היום, שוב, המילה היום זה משיח. היום לא תמסו בשדה, משיח לא תמסו אותו בשדה. חושבים שהוא נמצא באיזה מקום, הוא מסתתר, מתחבא באיזה מקום. תחפשו בכל המקומות בעולם, לא תמצאו את המשיח בשום מקום, בחוץ. אז אם לא תמצאו בשדה, אז כן תמצאו אותו. רק מבפנים. משיח זה תופעה, צמח שמו מתחתיו יצמח. הוא צריך לצמוח מתוך הבן אדם בעצמו. משיח זה אתה משיח, אבל אתה לא מודע לכך שאתה משיח. אבל כמה שאתה מחפש את המשיח בחוץ, לא תמצאו אותו אף פעם. המשיח צריך לצמוח
ולהופיע להתגלות מבפנים. זה היום לא תמצאו בשדה.